הנה סיפור שחשוב שכולם ישמעו. שלבי התפתחותה של שרית היו רגילים לילדה בגילה. שרית החלה ללכת כמו כל ילד, אבל נפלה המון. שרית נולדה ילדה רגילה לחלוטין. בת בכורה, תינוקת מתוקה וחייכנית. בקיצור, מה שכל הורה חולם עליו. היא רוצה להיות אחות. בשלב מסוים ראינו קשיים אצלה בעמידה, בלקום מהרצפה לעמידה. חשבנו שזה באמת סתם שטויות. עד שעשינו איזו בדיקה, ששם בישרו לנו ששרית יש לה מחלה, אנחנו מצפים שהיא תוזיז ידיים ורגליים, שהיא תוכל לתפקד לפחות עם ידיים ורגליים. ועוד פעם, הדבר העיקרי זה הצלת חיים. עכשיו פונים הוריה של שרית אליכם לעזרה. באמצעות קמפיין מימון המונים הם מבקשים לגייס 350 אלף שקלים כדי להציל את שרית. כן, אנחנו באמת רוצים להפנות את תשומת לבכם לאותו קמפיין המונים, גיוס המונים, ונגיד עכשיו שלום לשרית ולבועז רווח. שלום רב. שלום, ערב טוב. אז מתי גיליתם שלשרית יש ניוון שרירים? כל התהליך התחיל אחרי גיל 3, שראינו קשיים אצל שרית בכל מיני תפקודים יומיומיים, אם זה לקום מרצפה לעמידה, אם זה הליכה איטית, ולאט לאט התחלנו לבדוק, לא חשבנו שלקראת מה אנחנו הולכים. כן, ועכשיו אתם פונים אל הציבור בעצם בעזרה לגיוס המונים, לגייס כסף כדי שתוכלו לנסוע לסין לטיפול מיוחד. כן, בתקופה האחרונה שמענו על טיפול מיוחד שבאמת יכול לעזור לשרית. לעזור לה, קודם כל לשמור עליה בחיים, שההידרדרות של המחלה תפסיק, וגם לעזור לה בתפקוד היומיומי. טיפול שהעלויות שלו מאוד יקרות, ולכן פנינו לעם ישראל, כי אנחנו מאמינים בלב של עם ישראל, מאמינים באחדות הזו, שהיא יכולה להביא את שרית לסין, ושהיא תטופל ותשתפר. איך באמת נראית שגרת היומיום שלכם? זה שגרת יום-יום עמוסה. זה תמיד כמו לטפל בילד, בילד קטן. אנחנו תמיד צריכים להיות איתה, תמיד צריכים לדאוג לה. וזה לא רק ביום, זה טיפול שהוא 24 שעות ביום ובלילה. שרית ילדה מונשמת, שהיא צריכה מעקב תמידי וטיפול תמידי. וספר לנו באמת על על הגיוס המונים, כמה כסף אתם צריכים לגייס? הטיפול של שרית הוא בשני שלבים. אנחנו נטוס פעמיים לסין. הפעם הקרובה תהיה ממש בתקופה הקרובה. בחודש הקרוב אנחנו נטוס, ועוד חצי שנה נטוס שוב פעם. כלל העלויות של הטיפול מגיע ל-350 אלף שקל. כן. שרית, היית רוצה להגיד משהו לכל מי שצופה בך? אנחנו כולנו איתכם ומקווים באמת שתגייסו את מלוא הכסף ושעם ישראל יתגייס. כן, פרשנים שלנו. כן, צופים לקריאה. זה חשוב באמת. למה צריך להגיע למצב כזה שצריך תרומות? אנחנו רואים כל הזמן כאלו קמפיינים. טוב, סדרי גודל תקציביים, כנראה כמות הילדים, כמות המחלות, כמות הצרכים שיש, היא כנראה כזו שבסוף צריך שעם ישראל, לא הכל זה על אחריות המדינה, זה על אחריותנו כאזרחים. והצופים שלנו יכולים. מה צריך, אגב, איך מגיעים, איך אפשר להגיע לקמפיין האדסטארט, הצופים שרוצים? כן, תאמר לצופים איך אפשר לחפש את הקמפיין? הקמפיין מפורסם ברשתות החברתיות. אפשר למצוא את זה בעמוד מצילים את שרית ובתוך גיבבקט, נכון? בתוך גיבבקט, כן. אני באמת פונה לעם ישראל. אנחנו מאמינים בכם, אנחנו יודעים שאתם יכולים לתת לשרית חיים, ומחכים באמת לתרומות שלכם. כל מי שיכול לסייע, זה יעזור לנו להציל את שרית. העם היהודי הוא עם של חסד. עם של חסד. העולם כולו עומד על חסד. כן, שרית, נאחל לך באמת רפואה שלמה, בהצלחה, שרית ובועז בפרויקט הזה, ותודה רבה לכם. תודה רבה לכם. רפואה שלמה, בהצלחה.